היי, מה קורה? טוב. אני קרן, יש מסאז' בודי מסאז' חצי שעה 300 שקל. וזה כולל, כאילו, הייתי פה כמה פעמים, כאילו, כולל, כאילו, אני איתך. אני לא מבינה אותך. בודי מסאז' והכל, כאילו? מסאז' בודי מסאז', כאילו... סבבה. טוב. סבבה. רגע, אני כסף זה. רגע, גם בקחי. רגע, אני מביאה מגבת. טוב. עודף אני אביא לך. בסדר, מה, קלה כולל? כן, בטח. כן? בסדר, ואחרי זה? עכשיו אני מביאה, אני באה איתי, אני מביאה. אני נכנס.